עוברים עכשיו ליערה זרד ושרה בק במשכן הכנסת. שלום לכן. שלום. שלום. תודה לך, שי, תודה רבה. מה קורה? תשמעי, זה לא נראה פה היום כמו כנסת שהולכת מחר לפזר את עצמה לדעת, אבל אנחנו, יהיו לנו הרבה... לי זה נראה, את יודעת למה? לא. כי אני רואה פה את העמדות המוכנות של גופי התקשורת שבדרך כלל לא נמצאים פה, אז אני מבינה שאנחנו לקראת משהו מעניין. שכולם מבינים שצריך להיות פה כמו ערוץ 20, אז צריך להיות. בדיוק. אוקיי, אז פתיח ואנחנו מתחילים. כן. יפה. אז כמה דברים, בוא נדבר אולי על ה... אולי בוא נגיד שלום לאלן ביטון רוזן. קודם כל שלום לאלן ביטון רוזן. שלום, שלום. פתאום קצת תלנו. נשמע חבר שלנו. שלום צצי, חבר, חבר ואח. בסדר, בסדר גמור, מרגיש מצוין, הכל בסדר. אז כל המפלגות... השקט מתעתיה. כן, בדיוק. כל המפלגות עכשיו בעצם מתכנסות כדי להבין מה הן הולכות לעשות. נתחיל אולי מהרשימה המשותפת, מעניין מה שהולך שם. אז אולי תופתעו לדעת שגם עם הרשימה המשותפת אנחנו ככה מנסים ליצור קשר ובאמת להבין מה קורה, וכרגע באמת הם רוצים לתת דיון יחסית פתוח ואובייקטיבי שצפוי ממש ברגעים אלו, אולי אפילו להסתיים, יתכנסו בשעה 3:30, באמת לדון האם הרשימה המשותפת בעד לפזר את הכנסת או מתנגדת לכך. אני חושב שאפילו הרשימה המשותפת פה נכנסה לאיזשהו סחרור, כי עכשיו למעשה אם הם בעד לפזר את הכנסת, אז זה אומר שהם כמובן רוצים בחירות, לא, והם הולכים ביחד עם גוש השמאל. לא, אבל סיפרו שיש שם פיצול רם בעצם. כן. יכול להיות שיתנגדו לפיזור הכנסת, מבחינת הרשימה המשותפת, זה אומר פיצול בתוך הסיר. כן, אבל מהצד השני של המתרס יש דיסוננס מאוד גדול, כי הרשימה המשותפת מאוד מאוד נחלשת ברחוב הערבי. כרגע, לפי סקרים יחסית טובים ואופטימיים, הרשימה המשותפת נעה סביב 11-12 מנדטים, ויש הטוענים שבסקרי עומק פנימיים בתוך החברה הישראלית, יש רצון מאוד גדול לראות אלטרנטיבה לרשימה המשותפת כולה. אז באמת הם טוענים, האם בחירות לא יפגעו בהם בצורה משמעותית, ואפילו יפחיתו מכוחן בשליש. הלל, זה רלוונטי להצבעה מחר, מה הרשימה המשותפת תצביע? כי הרשימה המשותפת היא אופוזיציה, אנחנו יודעים שהיא אופוזיציה. עכשיו תראה, בוא נגיד ככה, גם אם אנחנו, הצעת חוק עוברת בקריאה טרומית, זה לא רלוונטי באופן מעשי, הלכה למעשה פירוק הקואליציה מחר, אבל יש פה אמירה מעניינת, ולכן... השאלה, תראה, הרשימה המשותפת, אוקיי, עם אופוזיציה, ברור שהם רוצים פה תמיד ממשלה אחרת, אבל אני חושבת שהשאלה באמת המעניינת זה בסופו של דבר כחול לבן, העבודה כבר אמרו מה הם יעשו, פרץ ושמולי הודיעו הבוקר, אבל כחול לבן באמת, מעבר להצבעה, מה שנקרא הטכנית, האמירה שאנחנו מוותרים פה על הקואליציה, או שאנחנו מוטטים לחברי הקואליציה, גם מפלגות החרדיות וגם הליכוד, אנחנו השתגענו לגמרי, מפרקים את החבילה. אז באמת, לפי מה שאני מבין, ההצבעה של הרשימה הערבית המשותפת היא כן יכולה לסמל איזשהו משהו, אם בסופו של דבר הם ילכו בגוש אחד עם יאיר לפיד, עם ימינה, עם ליברמן, עם אנשים שאת יודעת, בסופו של יום הם לא השותפים, בטח לא הטבעיים שלהם, זה כן איזושהי אמירה, אבל באמת, החשש מאיבוד כוח משמעותי של הרשימה המשותפת, אם באמת אנחנו מדברים בצורה עכשיו פוליטית פתוחה, זה משהו שכן עומד כרגע לנגד עיניהם, ולא סתם באמת מדובר בדיון סגור, שבאמת רוצים לדבר שם על הכל, ואני חושב שדווקא התשובה שלהם היא כן תהיה משהו שהוא מעניין, כי אם בסופו של דבר הם התנגדו לפיזור הכנסת, אני חושב שהם גם יוטטו איזשהו משהו לגוש השמאל, שבונה עליהם כדי להישען עליהם באיזושהי קואליציה דמיונית שתהיה לאחר הבחירות, אנחנו לא כאלה מובנים מאליהם. למה להם להתנגד? הם אופוזיציה מלא מלא, הם אומרים את זה כל הזמן. אבל כלומר... רם יכול להיות שירצו לסמן איזושהי דרך אחרת. בתוך הרשימה הזאת. יכול מאוד להיות, מנסור עבאס אמר את זה גם בראיון אצלכם וגם בראיון בסיפור המרכזי, שבסופו של דבר הוא סוג של איש עסקים בתוך הפוליטיקה הישראלית, שבאמת מנסה להשיג את המירב לציבור שלו. אגב, הוא דרש היום להעביר את המתווה שלו בממשלה, אותו מתווה שהיטיב עם האוכלוסייה, עם החברה הערבית. נכון, אז אם אנחנו כבר באמת נכנסים פה לעניין של דרישות ומתווים, חשוב גם להיות ערניים למה שהמפלגות החרדיות אומרות כרגע. כן. אני חושב שהאמירה הכי נחרצת... גפני אומר שלא יהיו בחירות חד משמעית, אבל מצד שני, רק לפני 24 שעות, אריה דרעי אומר שאם מחר, וכפי הנראה באמת זה מה שיקרה,
כחול לבן תצביע בטרומית בעד פיזור הממשלה, אז כנראה מאוד שאנחנו נראה בסופו של דבר את הממשלה מתפרקת, מהסיבה הפשוטה שאני, ממה שאני מכיר את אריה דרעי, ממה שאתן מכירות אותו, אם הוא באמת הכריז שזה אומר סוף השותפות הקואליציונית, זה משהו שאי אפשר להתעלם ממנו. אבל אולי גפני ומן הסתם גם דרעי מודע למהלכים מאחורי הקלעים שבעצם מנסים כן למנוע. אני חושב שדרעי יודע דברים שהבכירים ביותר בליכוד לא יודעים אותם. התיאום שלו מול ראש הממשלה נתניהו הוא תיאום אבסולוטי. ראינו את זה שבוע שעבר בהצהרה שהוא נתן בפתח ישיבת סיעת ש"ס, שהוא באמת אמר דברים שאפילו נתניהו לא אמר. אבל אני רוצה להעלות פה רעיון אחר, וזה דברים שאני שומעת במפלגות החרדיות כבר שבועיים. תראו, גפני אמר לפני שבועיים שגנץ מפר את ההסכם הקואליציוני כי הוא לא מעביר את חוק הגיוס, ואמר מבחינתי זה הפרה בוטה של ההסכם. אתמול יהדות התורה גם יצאה אמירה מעניינת מאוד מישיבת הסיעה. הם מדברים על, גם הם מדברים על אותו הפרה, שוב, הם אומרים את זה בריש גלי על הפרה של, לא, בעצם לא מעבירים את חוק הגיוס, אבל גם הם מדברים על החוקים, אותם חוקים שרוצה גנץ להעביר. בדיוק. שלושה חוקים שמעל הכל, מעל הכל, זה אצבע בעין למפלגות החרדיות. כן. כל עניין השוויון, כל עניין האיסור אפליה. נכון, אבל החרדים יותר. נכון. אז כמו שאני רואה את זה, ברגע שהקואליציה באמת תתפרק, יכול מאוד להיות שאנחנו נראה כאן קרקס פוליטי שלא ראינו מעולם, שאופוזיציה ביחד עם אנשים שהם נחשבים בקואליציה וממשלה, חשוב להגיד, הממשלה לא תתפרק גם עד הבחירות הבאות, הממשלה תישאר כפי שהיא מתוקף החוק, אלא אם כן תהיה הצבעת אי אמון, שזה באמת סיכוי אפסי. אז באמת אנחנו נראה פה איזשהו קרקס. יכול מאוד שהליכוד ינסה לקדם חוקים, כמו שאמרה אתמול קטי שטרית באולפן הפתוח, יכול מאוד להיות שהוא ינסה להחזיר את חוק היועמ"שים, יכול להיות שהוא ינסה להחזיר את פסקת ההתגברות ביחד עם ימינה. כן. ויכול מאוד להיות שאנחנו נראה שיתוף פעולה בין כחול לבן לבין המפלגה הרשימה הערבית המשותפת לבין יש עתיד לבין ליברמן. בקיצור, שדברים... פאודה, כשגנץ אמר פאודה, הוא ידע על מה הוא מדבר. תקופת המעבר עד להקמת הממשלה הבאה, בעזרת השם שתהיה, היא עלולה להיות משהו שלא ראינו כמותו ברמה הפוליטית. בואו נדבר על מינוי פרקליט המדינה. כן, מינוי מביש, מזעזע, בושה וחרפה. למה? אני סיכמתי את זה בשלושה... קודם כל נדבר על עצם המינוי בניגוד להסכמים. אגב, זה לחלוטין מהלך פוליטי, אבל נדבר על הבן אדם עצמו, שאני מניחה שרובנו לא הכרנו קודם, ועכשיו כששמו עולה לכותרות, מיד אנחנו נחשפים לדברים שהוא אמר. ואמירות מיניות מאוד מאוד נמוכות, מביישות. אני מבינה שלא הוגש נגדו כתב אישום בעניין הזה, אבל הוא כן הגיע... הוא עמד לדין משמעתי על ידי מנכ"לית משרד המשפטים. ואמירות... אמי פלמור, צריך להגיד. אמי פלמור, כן. ומה שהוא אמר, אני רוצה באמת שגם הקהל בבית ידע, אנחנו לא יכולים לחזור על זה בשידור. כן. אז אם אני לא יכול לצטט... אם אני לא יכול לצטט את האדם שעתיד להיות פרקליט המדינה, בשידור חי בטלוויזיה הישראלית, הוא לא ראוי להיות פרקליט המדינה. נקודה, סוף פסוק. ואם הוא עמד לדין משמעתי... חברים, זה בן אדם שאמור בסופו של דבר... איך הוא מתקדם? לטפל בתיקים כאלה. בצבא זה לא היה מתקבל, במשטרה זה לא היה מתקבל, ובטח במוסד פרטי עסקי, דבר כזה לא היה מתקבל. תראו לנו את הציוץ, אנחנו נראה אותו עכשיו. גם דברים שאומרות נשים במערכת התקשורת, עיתונאיות, שיוצאות נגד האמירות האלה. אבל תראו, אני חולקת עליכם, הנה אנחנו... טוב, בואו נראה את הציוץ, עדיף. טוב, אני חולקת עליכם בעניין הזה, תראו. זה שהוא עמד לדין משמעתי, שוב, החולאים בתוך הפרקליטות הם חולאים הרבה יותר קשים, עם איך שמתנהלים עם אמירות כאלה ואחרות. את האמירות שהוא אמר, אגב, הוא אמר באיזושהי ישיבה של סיעור מוחות שהוא ניסה, ככה הם ניסו להגיע לאיזושהי מסקנה, האם היה איזשהו תיק, האם באמת זה הטרדה ולא הטרדה, ואז הוא העלה את השאלה הזאת. אין לי שום הצדקה על האמירות האלה. את לא מנסה ללמד עליו זכות. שום הצדקה על האמירות האלה. אבל אני עדיין מחכה לראות ולהבין אם באמת האמירות האלה נאמרו כפי שהם נאמרו, שיפתחו חקירה במשטרה. מה זה דין משמעתי? מה זה התרגילים האלה של הפרקליטות? לא, דין משמעתי זה כשבן אדם דיבר באופן לא ראוי, וזה עדיין לא עומד ברף הפלילי. חקירת משטרה. מי קובע אם זה עומד ברף הפלילי? זה מה שעושים במשרד המשפטים. בדיוק, אז זה מה שרקוב בפרקליטות, זה מה שרקוב ביחס לאנשי שלומנו, אלה שרוצים לשמור עליהם, אז אומרים זה דין משמעתי ולא חקירה משטרתית. תפתחו בחקירה פלילית ואז אני אתייחס לפי החקירה ולפי הנתונים שעולים, אבל אני רוצה להגיד לכם עוד דבר. אוקיי.
פרקליט המדינה לא נבחר. מי שבוחר את פרקליט המדינה זה ממשלת ישראל. מה שקרה שוועדת האיתור נתנה מועמד אחד. ועדת האיתור יכולה לתת בין 2 ל-4 מועמדים. נתנה מועמד אחד. למה? כדי להגיד לממשלת ישראל, זה המועמד, תשפצו אותו, תריצו אותו קדימה. זו החוצפה של ועדת האיתור. אגב, אתמול מנדלבליט מפיץ מכתב לפרקליטים, לאנשי הפרקליטות. מייל פנימי. ואומר להם, האיש ראוי וכו' וכו'. כלומר... וניסנקורן מתכוון להביא את ההצעה הזו לאישור הממשלה. מנדלבליט כבר מינה על דעת עצמו את פרקליט המדינה, הלכה למעשה, למרות שהוא לא מונה, ולמרות שממשלת ישראל לא מתכוונת, אין רוב, בליכוד אין רוב למנות את האיש הזה. מנדלבליט... וזה השחיתות הגדולה, מעבר לאמירות וכל מה ש... מנדלבליט מגונן עליו בגלל שהוא יצא על דן אלדד בשעתו ועמד לימינו, ובסופו דבר, כמו שאנחנו רואים, זה מין מועדון סגור שאחד ממנה את השני, והדבר הזה הוא עצוב מאוד. בסופו דבר, רק חשוב לי להגיד לך, ירה, כי אמרת שאת לא מסכימה איתנו, זה ככל שבן אדם מתקדם במישור הציבורי, האוויר יותר צפוף, וצריך לבחור את האנשים הראויים ביותר. יכול מאוד להיות שהוא יכול להיות איזשהו עורך דין, אף אחד לא אומר שהוא צריך להיות בכלא עד יומו האחרון, אבל לעמוד בראש מערכת המשפט, או באחד התפקידים הכי בכירים במערכת המשפט, זה משהו שהוא לא ראוי. אם יש שתי נשים בעולם שהוא פגע בהם, הוא לא צריך להיות שם. תפסיקו לתפור מכרזים בפרקליטות, ובכל המערכת הציבורית. זה לא קשור. תפסיקו את התרגיל הזה של דין משמעתי, וככה, אתה יודע, לתת את הדברים בתוך החונטה. ותפסיקו עם העניין הזה שוועדת האיתור מכריעה לפרקליט. סליחה, יש ממשלה, יש נבחרי ציבור. תאתגרו את ממשלת ישראל ובאמת תביאו מינוי ראוי גם עם אחד. לא, אל תביאו אחד. לא, ועדת איתור לא יכולה להעמיד סלחן. זו השחיתות הגדולה. הליכוד אגב והימין צריך לצאת נגד הדבר הזה. אם כבר בחרתם, תבחרו בן אדם נקי כפיים, שממשלת ישראל יהיה לה קשה להגיד למה היא לא בוחרת בו. ברור שהם צריכים לפעול בשקיפות, ברור שהוועדה הייתה צריכה לקום בצורה מסודרת בהסכמה על כל הקואליציה, ואם זה כבר לא קרה, אז גם להביא בן אדם שעמד לדין משמעתי עקב אמירות פוגעניות כלפי נשים, בעיניי זה בושה וחרפה. תשמעו, לא תלוש, שהביא מנדלבליט מינוי, אני אומרת את זה בזהירות, שהוא ידע שלא יצלח, כדי אחר כך להביא לנו מישהו כמו למברגר, ולהגיד, הנה, לא צלח, אנחנו מביאים מישהו אחר. לא תלוש, אני לא יודעת מה... מנדלבליט מבחינתי הוא אחד הפוליטיקאים המיומנים ביותר במערכת. כבר אמרנו בענייני מערכת המשפט שכבר אין אדמה... שלא רעדה. שלא רעדה, אנחנו לא... כל זמן האדמה רועדת ו... טוב, חברים, אנחנו רוצים לעבור למליאה. אגב, דיברנו אתמול על יום הגירוש, יום הגירוש של עדות ערב איראן. היום זה יהיה את הדיונים בכנסת, אז אנחנו גם נראה את הנאומים בעניין הזה. הלל, הערכות לגבי... זה שקשור לשלושתנו. כן. הערכות לגבי מחר? אני חושב שבסופו של דבר, בקריאה טרומית, כן ההצעה לפיזור הכנסת... כחול לבן יצביעו בעד. אני חושב שכחול לבן כן יצביעו בעד, אבל אני אגיד משהו בזהירות. אולי זה גם לחץ. יכול מאוד להיות שבמחשכים זה משהו שכבר הבכירים ביותר בליכוד יודעים אותו, ויהיו מוכנים לבלוע את הצפרדה הזאת. הרבה צפרדעים בולים בליכוד, הרבה. כל הממשלה הזאת קמה תחת בליעה של צפרדע אחת. אגב, נתניהו להערכתך החליט? להערכתי לא, והסיבה שלא... זה כי אנחנו נמצאים, חברים וחברות, בתחילה של גל תחלואה שלישי. אמת. זה כרגע הנושא המרכזי ביחד עם נושא ביטחוני. אמת. יש דברים שנתניהו יודע, אני מקווה שגם גנץ יודע אותם, שהם מתחת לפני השטח ויודעים אותם בודדים כרגע במדינת ישראל. אם אנחנו במילה על קורונה, אנחנו בתחילת גל שלישי, הנתונים נמצאים בזינוק, ורק עוד 10 ימים, בין 10 ל-14 ימים, אנחנו באמת נראה את הטעות החמורה שקרתה בסוף שבוע האחרון. ומה שממשיך לקרות, כלומר, גם חטיבות הביניים אמורות להצטרף לחזרה ללימודים. אחד האנשים הכי בכירים היום במשרד הבריאות אמר שכנראה שבעוד 14 ימים המספר יעבור את ה-2,000 מאומתים. וואו, סגר שלישי בחגי דצמבר, אמר סגן שר הבריאות. מה זה חגי דצמבר? חגי זה גם מתייחסים לנוצרים, למיעוטים במדינת ישראל. אני מעריכה, תראו, בניגוד למה שנאמר, זו הראייה שלי, נתניהו המבוגר האחראי, הוא מבין שאנחנו לקראת גל שלישי. מאוד קשה, וזה השיקול שלו, אתה יודע, וגנץ יכול להתעסק עד מחר ברוטציה ובמינוי של עוד בצר. בסופו של דבר. נכון מאוד. כן, מצד שני, באמת, גנץ רואה כבר מעבר לפינה, צריך להכין לעצמו איזשהו בייס לקראת הבחירות הבאות. אגב, ההקמה של ועדת בדיקה לפרשת הצוללות וכלי השיט, אפילו לא העלתה את כחול לבן במנדט אחד. זה יכול מאוד להיות שהדברים שאנחנו רואים עכשיו זה איזה שהם סוג, לא יודע, מיסטריה, אבל ניסיון באמת, ככה להחיות את כחול לבן. בסופו של דבר תחשבו שמתוך ה-17 שכרגע היום נמצאים בכנסת ישראל, על פי הסקרים,
חצי, שליש לפחות מהם לא יהיו פה, והדבר הזה... ועדת הבדיקה לצוללות ענתה לרצונם של 3.5 אנשים בתל אביב, בהצלחה לכחול לבן, מה שנקרא. אוקיי, בוא נשמע קצת מליאה, מה קורה שם? שרוב הכסף זה כל מיני, אתה יודע, תוכניות עתידיות, מה שנקרא על הקרח. אז בסך הכל יש 150 מיליון שקל תכלס שמגיע לקרן הסיוע. זה מגיע לקרן הסיוע, ואז לא יודעים לחלק אותו. למה? כי לא מעבירים את זה למכללות כדי שמכללות יעשו את העבודה פרטנית מול הסטודנטים. אז גם הסטודנטים לא מקבלים סיוע, גם לא מקבלים את הלימודים, גם לא נותנים להם למשוך את הכסף חזרה, גם לא נותנים להם לשנות את הקורס, וגם מבזבזים להם את הזמן. אני אומר לכם, זה פשוט ביזיון וכישלון. ושוב, אני פונה לשר להשכלה גבוהה, אדון אלקין, בבקשה, אדוני השר, 38,000 סטודנטים, זה הרבה מאוד סטודנטים, אתה מייצר פה דור אבוד, תתעשתו. תודה, חבר הכנסת סעיד אלחומני, איננו, חברת הכנסת קטי שטרית, איננה, חבר הכנסת עמית הלוי, בבקשה. תודה, אדוני היושב ראש. הרמח"ל, רבנו משה חיים לוצאטו, כתב ספר קטן, שנקרא מסילת ישרים. בפתיחה לספר הוא אומר כך, אמר המחבר, החיבור הזה לא חיברתיו ללמד בני האדם את אשר לא ידעו, אלא להזכירם את הידוע להם כבר ומפורסם אצלם פרסום גדול. כי לא תמצא ברוב דבריי, אומר הרמח"ל, אלא דברים שרוב בני האדם יודעים אותם ולא מסתפקים בהם כלל, אלא שכפי רוב פרסומם וכנגד מה שאמיתתם גלויה לכל, כך היה אלה מהם מצוי מאוד והשכחה רבה. לכן אומר הרמח"ל, יש דברים מפורסמים דווקא כאילו, ואנחנו צריכים לחזור ולשנן אותם, דווקא בגלל שהם כאילו ידועים, הם דווקא נשכחים בטבע. אז אני מנצל את הדקה או החצי דקה הזאת שנשארה, כדי לחזור ולציין את היום שציינו השבוע, כ"ט בנובמבר, שהוא בעצם שרשור של הצהרת בלפור בנובמבר 17, והחלטת סן רמו, שבהם הוקרה זכותו של העם היהודי, זכותו הלאומית של העם היהודי על הארץ שלנו, על ארץ ישראל, כמו בהצהרת בלפור וגם אחר כך, אין בכך כל סתירה לזכויות היחידים או קהילות המיעוט שיושבות כאן, אבל יש כאן הצהרה ברורה שבין הים לירדן, בהצהרת בלפור זה היה יותר מזה, ובסן רמו יש זכויות לאומיות אך ורק לעם היהודי. תודה. תודה רבה. חבר הכנסת אחמד טיבי איננו, חבר הכנסת יוסף ג'בארין איננו, חבר הכנסת יוסף טייב גם הוא לא נמצא, חבר הכנסת מנסור עבאס לא נמצא, חבר הכנסת אלי אבידר איננו, חבר הכנסת ינון אזולאי איננו, חברת הכנסת יוליה מלינובסקי איננה, חבר הכנסת עופר כסיף איננו, חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן איננה, חבר הכנסת איימן עודה איננו, וחברת הכנסת טלי פלוסקוב שהגיע, בבקשה. תודה רבה, אדוני יושב ראש, חבריי חברי הכנסת. אתמול הגשתי הצעת חוק המבקשת למנוע התמודדות של מי שהביע הזדהות עם מעשי טרור וארגוני טרור, להתמודד במסגרת הבחירות לרשויות המקומיות, או להיות חלק המעוסק בו. הצעת חוק מבקשת למנוע מצב אבסורדי בעיניי, שבו תומכי טרור מכהנים או עובדים ברשויות מקומיות. כמה דוגמאות בטח קראתם בתקשורת, אני לא צריכה כאן להרחיב. כי אני כמו רבים מאמינה שלא ייתכן שמדינת ישראל תעניק מעמד לגיטימי, כבוד, תשלום ותנאים למי שמביאים תמיכה בטרור או תומכים במאבק מזוין נגד המדינה. אני מבקשת לנצל את המקום לומר כאן תודה לתנועת אם תרצו, שחשפה בפניי את הנתונים המדאיגים באמצעות האגף למחקר הערבי שלה. אני קוראת לחברי הבית לשמור על המדינה שלנו, שהיא הבית של כולנו, ולדאוג לכך שהרשויות המקומיות לא ישמשו פלטפורמה ומנוף לאנשים שתומכים בגורמים העוינים שרוצים לפגוע במדינה שלנו. תודה רבה, אדוני. אוקיי, חזרנו ואיתנו חבר הכנסת ינון אזולאי, ש"ס, שלום. שלום, ואחר צהריים טובים לכם. מה נשמע? בסדר. רגע. אתה צריך מיקרופון כדי שישמעו אותך, זה קטע כזה.
האמת, אני שכחתי מזה כנראה. גם אני לא שמתי לב, נכון. תגיד, לפני הכל, איך אתה מרגיש? אתה אחרי קורונה? כן, ברוך השם. עברו חודשיים וקצת? מרגיש טוב. דיברנו לפני חודש. נכון, וחזרתי לשגרה, כמעט מלאה מבחינת הגוף, אז רק חוש הריח קצת נעלם, עדיין לא חזר. מקווים שגם זה יחזור. חודשיים אחרי, אה? כן. אבל בסדר, מה נעשה? בעזרת השם שיקרה מהר, בוא נדבר פוליטיקה קצת, ואחר כך אולי נשאיר גם מקום ליום יום שצוין אתמול, והיום בכנסת מציינים יום הזיכרון, או יום לציון הגירוש של יהודי ארצות ערב. אנחנו שומעים עכשיו את המפלגות החרדיות, גם ש"ס וגם המפלגות האשכנזיות, מדברות בחס על כחול לבן, על שורת החוקים שהם מבקשים להעביר ועל אי העמידה בהסכמים בעניין חוק הגיוס. איך אתה רוצה להתייחס לזה? אני קודם כל אומר, זה לא עכשיו, אנחנו כבר אומרים את זה תקופה שכחול לבן מתנהגים כאופוזיציה בתוך הקואליציה, אפשר להגיד כמעט לכל דבר. או שהם בורחים מהצבעות שלא נוח להם, או שהם בעצם בהצבעות האלה הם מצביעים נגד עמדת הממשלה, ולכן אני אומר שעם כל הכבוד, הם כבר תקופה ארוכה, לא איתנו. וזה הביא אותנו לחשבון נפש. לצערי, אנחנו מנסים לא פעם ולא פעמיים כן להתחבר, וכן שנחיה נורמלי בממשלה נורמלית. הם כנראה לא מסוגלים את זה, הם עדיין לא יודעים מה זה ממשלה, מה זה לחיות ביחד. ואחרי ההאשמות האלה, מה אתה מעריך שיקרה בסוף? לא האשמות, אני אמרתי סך הכל מציאות. אוקיי, אבל אחרי זה אתה מעריך שבסופו של דבר תוכלו לעבוד ביחד, או שזה הולך לפירוק? כי אני שומעת, כולם אומרים זה הולך עכשיו לפירוק, ומצד שני שמעתי את גפני אומר היום, לא יהיו בחירות. אוקיי, גפני אומר שלא יהיו בחירות, זה נכון, אבל אני חושב שאם נסתכל, אין לי זיכרון פוליטי כל כך ארוך, אבל אני לא חושב שפעם יגיע פיזור כנסת, עבר טרומית ולא יתגלגל הלאה, קשה לעצור את זה. אתה מאמין שאנחנו הולכים לבחירות? אני חושב שכן. מה חושב חבר הכנסת ינון אזולאי, האם אנחנו צריכים ללכת לבחירות? לא, חד וחלק לא. למרות הקושי הגדול לעבוד איתם, אני חושב שעדיין יש אפשר למצוא את המחנה המשותף. המחנה המשותף זה צורכי עמך ישראל שהם מרובים בתקופת קורונה, תקופת משבר, שכביכול על הדגל הזה הם גם נכנסו לממשלה הזאת. ולצערי הם בורחים מהממשלה בתוך המאבק שלנו בקורונה. הם בורחים, מנצים איזשהו חלום כנראה שיש אולי קצת רגיעה בתחלואה, וחבל שזה כך. אבל בכל אופן, אם הם יחליטו שהם כן רוצים לעבוד ביחד, אנחנו הוכחנו שאנחנו יודעים לעבוד בכל מצב. אני גם קורא להם, אולי כן לעבוד ביחד. אבל הם אומרים אי אפשר לעבוד איתכם. אין תקציב, אנחנו לא יכולים לעבוד ככה. קודם כל הם לא אמרו שאפשר לעבוד איתנו. זה לא איתכם, אלא עם הליכוד. עם הליכוד. אז אני חושב שאם ייכנסו לחדר... אולי הם צודקים. לא, הם לא צודקים, כי הוכחנו, ולא פעם ולא פעם, וגם הליכוד הוכיח בכל ממשלותיו שהיה, שאפשר לעבוד ואפשר להביא תקציבים, והביאו תקציבים. כנראה שעכשיו הם רוצים דברים אחרים, הם הפרו את כל ההסכמים שהיה איתם גם מולנו, ולכן אני אומר... מה הם הפרו מולכם? הם הפרו, בכל חוקים שלנו בציפור נפשנו, שאנחנו, זה לא עבר ממשלה, אם זה היה עובר ממשלה, ועם חלק מההתגמשויות שלנו, אז אני מבין, כשזה לא עובר ממשלה, ואתה הולך נגד עמדת הממשלה, אז את יודעת מה, זה גם לא נוגע גם לציפור נפשנו, בסדר? עצם זה שאתה הולך נגד עמדת הממשלה, כלומר, אתה מפר את ההסכם, אתה בא ומדבר על רוטציה, לא על רוטציה, עוד לא הגענו למקום הזה בכלל. כן. השר דרעי והשר גנץ משוחחים? אני פעם הייתי יועץ של השר דרעי, היום אני כבר לא אצלו. תספר לנו מה קורה. לא, אני כבר לא אצלו, אז אם את רוצה אני אתן לך טלפון של הלשכה, של היועצים, בשמחה רבה. תגיד, איך תצביע מפלגת ש"ס בממשלה כשיבוא למינוי פרקליט המדינה? היא תצביע כגוש ימין של הליכוד, ביחד הם יצביעו. מה שיסכמו ביניהם הגוש הימני, הליכוד וש"ס, וכמובן... כלומר, אנחנו ממש רואים פה... קואליציה ואופוזיציה בתוך הקואליציה. כרגע זה מה שמתנהלים. שכל אחד יחליט איפה הוא עומד. כרגע זה מה שמתנהלים. גם אל תשכחי שאת פרקליט המדינה מביאים נגד ההסכמות שהיו בחוק האוזר, בפשרת האוזר הגדולה, גם שם הם הביאו... לא משנה הזהות שלו, עצם זה שהם ימנים. אני לא מכיר את הבן אדם, ואומרים שהוא אדם מוערך והכל בסדר, אבל עצם זה שאתם מביאים החלטה שהיא נגד בעצם כל המוסכמות שלו, גם בחוק האוזר, בפשרת האוזר, כלומר החלטתם ללכת על כל הקופה ולסוף את המועדון. אני לא יודעת אם נחשפת, לא אומרים שהוא אדם מוערך, כנראה יש הערכה אליו באופן מקצועי. אבל נחשפו הרבה דברים מאוד בוטים שהוא אמר לנשים, אז הערכה אליו גם קצת ירדה. אני שמעתי, ולכן אני אמרתי, אני לא מדבר לגופו של איש, כי בגופו של איש, אם ניקח אותו, יש בו, לפי מה שהבנתי באמת, ושמעתי דברים שהם
לא הייתי אומר לא הגונים, לא אומרים בכלל שם בפני אדם פשוט, זה לא כל שכן אדם שמייצג ציבור, אבל יחד עם זאת אני לא מדבר על גופו של איש, מדבר על הנושא, והנושא להביא פרקליט מדינה שנגד עמדת הפשרה שהושגה וההסכמים, אני חושב שזה... היית מצפה מהיועץ המשפטי להגיד בוא נעצור, אין התכנות למינוי הזה בממשלה, אין טעם לקדם אותו, או לחילופין שהיועץ המשפטי שעומד בראש הוועדה לאיתור פרקליט המדינה יביא לממשלה שניים או שלושה מועמדים, הוא הביא מועמד אחד, הוא בעצם קובע לכם מה לעשות. היועץ המשפטי, אני חושב שמה שהוא עושה בעצם, מה שהשר שלו אומר לו, והלוואי וכל הפקידים בממשלה היו עושים באמת מה שהשר שלהם אומר להם. בוא נגיד לך, אתה היית מצפה... אבל אני אומר לך... היית מצפה מהיועץ המשפטי שעומד בראש ועדת האיתור להביא יותר ממועמד אחד? אני חושב שראוי להביא יותר מועמד אחד, אבל אני גם חושב שוועדת איתור כשהיא מפרסמת, אז יש עוד מועמדים שיכולים לפחות להציע את עצמם. אני לא יודע, כנראה שאנשים, גם, מי שרצה להציע את עצמו, גם הבין שזה לא יתקדם הלאה בגלל המצב הפוליטי המסובך גם ככה. טוב. בואו נדבר על היום לציון הגירוש והיציאה של יהודי ארצות ערב. בעצם אנחנו מציינים גם גירוש שנכפה על יהודים וגם היציאה מטעמי ציונות שגם זה קרה. יום חשוב. יום חשוב. אני עצמי בן למשפחה מרוקאית, אבי זיכרונו לברכה בא ממרוקו, באותו בן גיל אולי 11, סבתא והמשפחה של אמא שלי הגיעו. ואנחנו סובבים את האנשים האלה, אני חושב שמסעו... אתם הכרתם את ההיסטוריה בבית? הכרנו, כן, הכרנו, אבא היה מספר לנו, וגם עד עכשיו סבתא מספרת, סבתא שתיבדל לחיים טובים חיה, ומספרת גם לילדים שלי, שזה בעצם הנינים שלה, ואני חושב שמסעו את הנפש שם לחיות, היו רגעים, מצד אחד היו פעמים שמדינות שהיה להם טוב בתור יהודים, אבל תמיד היה להם את הערגה המיוחדת להגיע לארץ, ואני חושב שיום כזה הוא חשוב להגיד ש... סליחה שאני אומר את זה, אבל... יש עוד אנשים שהקימו את הארץ, אפילו שהם באו ככה ממרוקו ומאיראן, זה גם האנשים האלה הקימו את הארץ, ואני חושב שלא רק, גם אם אנחנו שכחנו אותם ביום כזה, אנחנו פשוט מרימים אותם, ובזכות ולא בחסד אנחנו מרימים אותם, כי אנחנו פה בזכותם, בארץ הזאת נמצאים בזכותם, על כל המשתמע מכך, הם עזבו שם והם באו וחיו בעניות, לא קיבלו קרקעות, לא קיבלו שטחים, חלקם גזרו להם את הפאות, הרסו להם את המסורת, כל זה קרה להם, אבל בכל זאת הם החליטו שיש ציונות וצריך לשמור עליה, ואני חושב שזה הזמן להגיד להם ולהצדיע להם. הדור הזה הולך לצערנו, ואת יודעת, ואנחנו הולך ומתבגר והולך מאיתנו, אבל אני חושב שזה המקום להגיד להם תודה רבה, תודה רבה לך סבתא, ותודה רבה לך סבא, ותודה רבה לך השכנים ולכולם, תודה רבה לכם שהבאתם אותנו ואנחנו גאים בכם. חבר הכנסת ינון אזולאי, תודה רבה לך. ולהמשיך עם הגחלת, זה הכי חשוב. זה חד וחלק. פרסומות ואנחנו מיד חוזרים. שבנו כן, כן. ואנחנו ממשיכות לדבר על המינוי, בעצם על ועדת האיתור שממליצה על מינוי פרקליט מדינה, ומצטרף אלינו מתן וסרמן, כתב המשפט של מעריב, שלום. שלום שרה, שלום ירח, צהריים טובים. אכן, כן. במחוזותינו, רק נתחיל עוד מינוי בסדרת המינויים במדינת ישראל, הוא עובר ככה בדרכים מהכלכלות. המינוי כבר חתום מבחינתך, אתה אומר? זה מינוי סגור וחתום? אני חושב שעוד מוקדם לדעת, אבל האינדיקציות והרצונות, לפחות שנשמעים מסביבת שר המשפטים וסביבת היועץ המשפטי לממשלה, שמו כבר את החותמת, ולא בדקו בדרך את כל המשמעויות. אתה יודע, פה בדיוק השאלה שלי, היועץ המשפטי לממשלה הוא זה שמחליט? תראי, באובר משפטיזציה של מדינת ישראל, אז ללא ספק יש לו משקל רב, ואפילו משקל יתר בהחלטה. עוד רגע לפני שאנחנו צוללים באמת למשמעות הכבדה של למנות אדם, ושצריך להיות במיוחד אדם ללא רבב, יש פה עוד שאלה פוליטית מהותית. איך בכלל מעמידים אדם שתפקיד הוא כך חשוב, שאין הסכמה בעצם במסגרת הממשלה, לא הוקמה ועדה למינויים, ומה שנקרא, הגלגלים נעים קדימה, אבל הרכבת לא כל כך רוצה לנסוע. אתה, אם היית יועץ של אייסמן, שיכול להיות שהיית אומר לו, אל תיכנס לזה, זה בכל מקרה רק משתמשים בך, בעצם בניסן קורן רוצה לנופף בזה שהוא יכול למנות פרקליט מדינה, אבל בסוף זה לא יקרה?
זהו, מה שנקרא, שמעתי את התיאוריה הזאת ששמו אייסמן בשביל לקבל את למברגר אחר כך. אני חושב שהתזה הזאת היא לא שלמה, כי המינוי הזה בפני עצמו צריך לעבור מכשולים, והוא מעלה כאמור את יודעת שאלות קשות עוד לפני המטרה האמיתית או הנסתרת בעצם המינוי. הדבר הזה גם יגיע בוודאות לבגץ, יכול להיות בשני מישורים, אחד כי באמת ארגוני אנשים מעלות טענות כבדות משקל משמעותיות ורציניות שלא צריך לזלזל בהם. ומצד שני, יכול להיות שהממשלה גם למרות הביקורות תרצה לקדם את המינוי הזה, והעתירה בטוח תוגש וזה יגיע. בוא תתאר לי את התרחיש הצפוי בבגץ, אם כבר העלית את בגץ. אז זהו, הרבה סוברים שדווקא בגץ ינסה להכריח את הממשלה למנות, אני אומר ששאלת כשירותו לתפקיד זה עלה עוד קודם במסגרת בית המשפט העליון, והנימוקים עוד יינתנו. יש בזמן האחרון באמת תהליך שבגץ מגיש צווים ומבקש הבהרות ושאלות, אבל אתה יודע, מתן, אם אני יכולה להתעכב איתך על זה, התקדים של בגץ מדבר על הבאת, כלומר, מה שהיה עם שטייניץ בזמנו, אם אני לא טועה ב-2011, אם אני לא טועה בשנה, היה תקדים של ראש רשות המיסים, אבל התקדים היה להביא את המינוי לממשלה, לא שהממשלה תאשר בהחלטת בגץ. אז זהו, אם אנחנו מדברים על מינויים, בעבר, מה שנקרא, הייתי משווה את זה יותר עולה דווקא למינוי שסוכל של יואב גלנט, לצורך העניין. כן. ופה דווקא המינוי של משה אשר, רק כן. מכיוון שמנסים כמובן, את יודעת, לשים איזושהי עננה סביב האיש, והצטרכו לראות, כמו שאמרתי, מצד אחד יש באמת רצון מסביבתו של שר המשפטים ולקדם את מינויו לתפקיד של פרקליט מדינה, מה שנקרא, כן. איש לומר ואיש פרקליטות. מצד שני, באמת, שוב, אין ספק על הכישורים, מה שנקרא, אבל יש פה שאלה של... זהו, רציתי שתגיד לנו קצת מאיפה הוא בא, מה הרקע שלו, מה הוא עשה עוד במשרד המשפטים, ואולי גם תתייחס למה שהתפרסם על האמירות הפוגעניות והגסות שלו כלפי נשים. אז קודם כל, כמו שהתחלתי להגיד, לגבי האיש, בשאלת הכישורים לא ניתן להטיל דופי בכישוריו. הוא ביום פרקליט מחוז חיפה, היה משנה פרקליט מדינה בשני תפקידים, חשובים במינוי בפועל, שנים רבות בפרקליטות, עבר את סבב התפקידים הראוי והרצוי, מה שנקרא, בתוך המערכת. האכזבה באיזשהו מקום, אבל היא מובנת, שמביאים עוד איש מערכת ולא עושים איזשהו טיפה רענון או חשיבה להביא דווקא מישהו מבחוץ. טוב, איזה... לא ציפינו, מה שנקרא, אנחנו עושים את עצמנו מופתעים. כן. בדיוק, עשינו את כולנו מופתעים. אז זה מהבחינה הזאת, מדובר באיש שהוא, מה שנקרא, יותר איש שלומם ואמונם של אנשי הפרקליטות. עם זאת, כמובן, ניסו להציג איזושהי תמונת מצב, שהוא היה יותר, למשל, רך בהחלטות שלו לגבי תיקי האלפים, אולי כדי במרכאות להפתיק... לגבי תיק 2000. כן, את איזושהי גלולה יותר פחות מראה. שוב, באמת... כי הוא חשב ש... רק נגיד שהוא חשב שלא צריך להעמיד את נתניהו בתיק 2000 על שוחד, אלא רק את מוזס ואת נתניהו בהפרת אמונים בתיק הזה. נכון. ולגבי באמת שאר השאלות, צריך לראות לאן הדברים הולכים. אבל האמירות שלו בכל זאת, שרה שאלה לגבי האמירות, כמה זה יכול לסנדל את המינוי? אין ספק שיש פה בעייתיות, אין ספק שהיינו רוצים נבחרים בתפקידים בכירים, כמו שאמרנו, לוח נקי וללא רבב. שוב, הדבר הזה צריך להיבחן בצורה מאוד כבדה ומשמעותית. הוכחתי עם נציגות ארגוני אנשים, ובהחלט המסר הוא לא פשוט ולא קל. וצריך לשמוע בקשב רב, אבל עדיין אם... שר המשפטים והיועץ עומדים מאחורי המינוי ולתנו לספורה, לבטח הם יצטרכו לעמוד במבחן בגץ ולהגן עליו בכל המשמעויות שלו. כן, יכול להיות שמבחינה זה לא עובר את הרף הפלילי, אבל עדיין יהיה לזה
ריח לא כל כך נעים. מתן, אני רוצה לשאול אותך לסיום בנושא קצת אחר. אתה כתב משפט מאוד ותיק, אתה מכיר את המערכת מבפנים. אתמול מגיש תצהיר אורי כרמל, ראש מח"ש לשעבר, ודברים מאוד קשים שנאמרים שם נגד המפכ"ל אלשיך, נגד פרקליט המדינה שי ניצן. באמת, למעשה הוא טוען שפגיעה אנושה במח"ש באמון הציבור, בהפצת כזבים בתקשורת על ידי כתבים מאוד בכירים במהדורת חדשות בפריים טיים. מה זה עושה בתוך המערכת? או שתגיד לי, זה חלף ככה כאילו לא היה, או באמת שיצר איזושהי המולה במערכת, או לפחות משהו? לא, הדברים הם לא חולפים ועוברים, זה יודעת כיצר חולף, אבל מהצד השני אנחנו כבר, קשה להפתיע אותנו בסיטואציות ובדברים שאנחנו שומעים. ברור שנעשו הרבה כשלים, גם בכל הפרשה של אום אל-חיראן וגם בנושאים אחרים, אבל מוקדם עוד, את יודעת, כמו פרשת הרפז שמלווה אותנו שנים רבות, אני בטוח שזה לא... רוצה לדבר על זה? לא. בדיוק. אני בטוח שאנחנו עוד נשמע על סיפורי אום אל-חיראן, על שייח, שי ניצן ואורי כרמל גם בעתיד. אבל זה לא מזיז את הקודקודים, אתה אומר. זה לא גורם לאיזושהי חשיבה מחודשת אצל הקודקודים. בטוח שהמחשבות עוברות, אבל... הרגע אני לא רואה... עוברות, ממשיכות, ממשיכות לתחנה הבאה. בדיוק, קשה... מתן וסרמן, מעריב. תודה רבה לך. תודה. תודה רבה לך, תודה, תודה. אנחנו למליאה, בוא נראה מה קורה שם. נחזור למליאה, נראה קצת עוד נאומים על יום הגירוש. שמדינת ישראל, שהחברה בישראל, כולנו ביחד, נהיה מחויבים מוסרית לשאת... ולהמשיך ללוות את הפצועים במלחמה שלהם שלא מסתיימת. אני גאה להיות חלק ממדינה שיש לה תשומת לב מיוחדת למשפחות השכול ולפצועי ונכי צה"ל לסוגיהם, ועוד יותר גאה בהכרה שהצלחנו להביא בבית הזה שפצועי וחללי פעולות האיבה הם יהיו חלק בהגדרה מפצועי מערכות ישראל. גם הם שילמו ומשלמים מחיר יומיומי על מאבקם של שונאי ישראל לערער את קיומנו כאן ואת ישיבתנו כאן. כפי שאני אומר, ימים אלו, ימים שהכנסת מציינת, נכון, הם ימים להזדהות, להודות, להצדיע, אבל שלא נשכח, אלה גם ימים של חשבון נפש. אנחנו צריכים לשאול את עצמנו תמיד, לא מה עשינו, מה עוד לא עשינו למענם. האם באמת הבירוקרטיה שהם חווים ביום-יום כל מיני דברים קטנים כאלה נדרשת? האם לא שווה להקל קצת את הבירוקרטיה שלהם, את ההתמודדות שלהם עם כל הנערת הזו, ולו שיכנסו, נרשה לעצמנו, שיכנסו אולי איזה אחוזים קטנים שכאלה שלא היום מגיע להם. אבל בואו נסתכל על הכלל. ואני... אומר לכם, זה היום הזה, מבחינתי ימים שהכנסת מציינת הם ימים של חשבון נפש. מה עוד אנחנו יכולים, מה עוד לא עשינו, מה עוד אנחנו יכולים לעשות למענם. ואני אומר לכם, אני לא רוצה לחשוף, אבל ליוויתי במשפחה פצועה של פגיעה ישירה של טיל גרד. כשבמיון אמרו לי, יש אלמונית אחת, ומנהל בת חולים פחד לתת לי את מצבה, ויתרו עליה. היא הייתה מחוסה, כולה. ויתרו עליה. רק מי שהיה בחדר הטראומה עבר שם ואמר, יש פה נפש חיה, והתחיל המאבק שלה, עם 31 ניתוחים, על מה צעירה, רווקה. אני לא יודע מה שוחזר שם, מה לא שוחזר, אבל הסוף טוב. ההורים שלה נפצעו פציעות קלות, אבל הם בטראומה יומיומית. ואתם יודעים מה? מישהו שמע נפילת טיל גרד בטווח של 100 מטר? יודע מה העוצמה של הרעש? אני ברשותך מאריך בדקה. היא פגיעה ישירה. אבא שלה היה איתה. איבד את השמיעה באוזן אחד. אמרו לו, לא, זה לא מוכח שזה מהגרד, זה מהגיל. אני מביא את זה דוגמה לא כדי לטפל בפרט. לומר, לפעמים יש מקומות שאנחנו צריכים קצת להיות יותר רגישים וקשובים
לפצועים, למשפחות. הסוף טוב הוא שהבחורה הזו נישאה והצליחה בזכות פלאי. זה היה חבר הכנסת מרגי, יושב ראש ועדת הכלכלה. דברים מעניינים שהוא אומר, שלום לחבר הכנסת אופיר כץ, הליכוד, מה נשמע? שלום לכן, מה שלומכן? מה, הולכים לבחירות? הימורים, אנחנו פה בהימורים. כמה אתה שם על בחירות? לא, אני לא מהמר, אנחנו מחר נצביע. אנחנו לא מהמרים, אנחנו מהמרים. בדיוק. היה את זה פעם, כשהיינו ילדים. כן, אנחנו נצביע נגד, אני חושב שזו טעות לפזר את ה... סתם. נאמר כל היום. אני יודעת. אנחנו נצביע כמובן נגד. אני חושב שזו טעות קשה. עם כל הקושי שיש לממשלה הזאת, שהיא באמת ממשלה צולעת, שדברים לא מתנהלים כמו שצריך, הרבה משחקי כוח. אז אולי אתם בעצם מחכים שזה יקרה, רק אומרים שאתם לא רוצים כדי שזה לא יהיה עליכם? אנחנו לא רוצים שזה יהיה עכשיו על אזרחי מדינת ישראל, זה הזמן הכי גרוע לאזרחי מדינת ישראל, ללכת לבחירות. עם הקורונה ועם המצב הכלכלי, מיליון מובטלים, זה לא הזמן לקחת את האזרחים. ועם כל הקושי צריך עדיין לראות איך אנחנו מאוחדים עבור אזרחי מדינת ישראל. טוב, אבל עכשיו תענה לי לשאלה, זה יקרה בסוף אם הממשלה הזאת מתפרקת או שיש דברים שעוד יכולים... אנחנו נעשה הכל כדי לא ללכת לבחירות. כמו מה? ננסה להיות כמה שיותר מאוחדים, לנסות כמה שיותר מהלכים על מנת... מה תעשו מולם? על מנת למנוע את ההליכה לבחירות. מה? ושוב, תקציב זה לא בינואר? ושוב, זה לא רק מה שאנחנו נעשה, זה גם הרבה תלוי במה שהם יעשו. עם כל הרצון הטוב שלנו לשמור על אחדות ולא ללכת לבחירות, בסוף זה לא יכול להישאר ככה לנצח. ואם ימשיכו עם משחקים שלהם ולא לכבד הסכמים, אז בסוף אנחנו נצטרך להגיע למצב שאנחנו הולכים לבחירות, משהו שאנחנו לא רוצים להגיע. אבל יש משהו שאתם יכולים לעשות? באמת אני שואלת. יש משהו מצדכם חוץ מלהגיד הם לא בסדר? להביא למשל אתה יודע, בשביל הריב צריך שני צדדים. יפה, בדיוק. לכן אנחנו רוצים להביא את תקציב 21 בצורה מסודרת, אחראית, זמן למשרדי הממשלה, זמן לוועדת הכנסת לעשות את תפקידה. מה זה להגיד לא, אנחנו רוצים את תקציב 21 עד 23 דצמבר? זה מעולם לא היה כזה דבר שבפחות מחודש מביאים תקציב. אם אנחנו רוצים, זה באמת, זה... מעולם לא היה מצב שבאמת כל כך הרבה זמן... זה אנחנו יכולים להגיד על כל דבר בממשלה הזאת. מדינת ישראל עובדת בלי תקציב. נכון, זה קשה, ואנחנו, גם אנחנו, שאנחנו לא אחראים על משרדי הממשלה, אבל גם אנחנו כחברי כנסת... למרות שאגב, עבר בחוק, היה... כן, הכסף עבר כאילו בלי הכרה רשמית שהתקציב עבר של 2020, כן, 411 מיליארד, עברנו בוועדת הכספים, מענה לאזרחים בתקופת הקורונה, אנחנו נותנים להם מענה, רשת כלכלית, גם לעצמאים, גם לאנשים שיושבים בבית, אם הם מובטלים, אם הם בחל"ת, גם לגילי 67 פלוס. בריא זה לא, אתה מסכים איתי? להעביר בעצם את הכסף בלי תקציב. בסדר, זה לא הסיפור. קורונה זה דבר לא בריא. טוב, בוא נדבר על הצעת חוק שאתה... בוא נדבר על הצעת חוק שאתה מעלה. תסביר לי את הבסיס, כי קראתי את הצעת החוק, אבל יש לי כל מיני שאלות, אבל זה נוגע פרעות הפרהוד. כן, פרעות הפרהוד אנחנו מכירים, אני מכיר את זה מהבית. אגב, אתה מדבר על זה דווקא היום. ביום הציון ליציאת וגירוש יהודי ערב ואיראן, יום חשוב שנדבר עליו, ושחשוב שנזכיר, וטוב שאת עושה את זה. אנחנו צריכים לזכור את המורשת. את המורשת החשובה שלנו, של ההורים שלנו, של הסבים וסבתות שלנו, שעלו לפה, והם חלק בלתי נפרד מבניית מדינת ישראל בכל המשתמע מכך, גם אם זה ברמה, בצורה פיזית, גם אם בצורה תרבותית, זה בעצם כור ההיתוך של מדינת ישראל, וכולם שותפים אליו בצורה שווה. אף אחד לא יכול לעלות על מישהו שבא ממקום אחר, שהוא בנה יותר או נתן יותר למדינה. אני בדיוק הולך לדבר על זה בנאום שלי. אתה הולך להתייחס ליאיר גולן באופן... אני לא הולך להזכיר את השם, את יודעת מה? אני לא הולך להזכיר את השם שלו, אבל אני הולך להגיד שגם סבא וסבתא שלי שעלו מעיראק, סבא שלי עלה לפה והוא בנה כבישים באזור עמק יזרעאל ועפולה, והם באו והם גרו בצריף, ואח שלו דוד נפל במלחמת ששת הימים, היה בן 25. אז אני לא חושב שמישהו יכול לקחת את השיח ולהגיד שהוא בנה יותר או נתן יותר, אבל אני לא מתכוון להזכיר את השם שלו, כי אפילו הוא לא שווה את זה שאני אזכיר את השם שלו. אנחנו חלק מזה, וזה בזכות וזה לא בחסד, ואני לא צריך אף אחד שיגיד לי אם הוא נתן, אם נתנו פחות או יותר. הרווחנו את זה ביושר, ואנחנו חלק מהקמת המדינה. והצעת החוק? כן. הצעת החוק של הפרהוד זה
לציין שיהיה יום ציון לזיכרון הפרוד, הקורבנות והניצולים. סבתא שלי הייתה, שהייתה ילדה, היא חוותה את הפרעות האלו. הם ברחו מהבית, הכביאו אותם שכניהם המוסלמים שלא יפגעו בהם, ולאחר כמה שנים הם עלו. ואני רוצה שגם לפרעות הפרוד תהיה הכרה של המדינה, מה שלא היה לנו עד עכשיו, שבכל יום באזור שבועות, שזה מה ש... בהקשר של השואה, לא בהקשר של השואה? לא, שיזכרו את זה, ואנחנו שנזכיר את זה, נזכיר שזה כן היה בעקבות הכניסה של הנאצים בכל מיני מערכות תקשורת וגם פיזית לעיראק, כי עד שהם הגיעו, היחסים עם השכנים המוסלמים היו יחסים תקינים, לא תקינים, יחסים טובים אפילו. ומרגע כניסת הנאצים, בדיוק, החלו, באווירה של הנאצים החלו הפרעות, שזה היה ב-1941, ואני רוצה שבכל שנה בשבועות אנחנו נזכיר את זה בכנסת, שיהיה יום ציון מיוחד לזיכרון הפרהוד, שתלמידי את הספר שלנו ילמדו על הפרעות שעברו שם היהודים, וגם מייצרת אופציה לייצרת מרכזית. תשמע, אני קודם כל, אני בהצלחה בהצעת חוק, אני מקווה שהיא תעבור עם כל מה שקורה בפריטטיה הזאת. גם היום התלמידים לא לומדים על יהדות ערב ואיראן ועל מה שקרה שם באותם ימים מאז הקמת המדינה, וגם מלחמת העולם השנייה. זה כישלון שלכם, נבחרי הציבור, אתה נבחר ציבור צעיר, אבל באופן כללי אני אומרת, וכישלון שלנו, התקשורת הישראלית. זה לא עובר לציבור, בהלכה למעשה, עכשיו לא משנה מי זה, לא עובר לציבור, לצערי. אני שמחה שהכנסת כן מקיימים דיון בעניין, אבל אנחנו נראה כמה שאפשר מהמליאה. אני מסכים איתך, אנחנו, אם זה בערוצי תקשורת, ואם זה, ופה אנחנו לא עושים מספיק. אבל אנחנו בתקופת תיקון. היום הזה, בדיוק, היום הזה הוא חלק מזה, ומה שאתם עושות עכשיו זה מאוד מאוד חשוב, וכל מי שיש לו את היכולת לשנות וכן להביא את זה לציבור, וכן להביא את מה שההורים והסבים והסבתות שלנו עברו, זה חשוב שנביא את זה. אנחנו כמחוקקים, אתם כאנשי תקשורת, זה אחריות שלכם, וטוב שאתם בערוץ 20 עושים את זה. רוצה ככה נתונים, נתנו לי עוד חצי דקה הערכה איך, אני רוצה ככה נתונים. אתה מכיר את הנתונים של כמה אנשים יש היום שעברו את הפרהוד ונמצאים במדינת ישראל? מדברים על משהו בערך ב-19 ל-20 אלף ניצולי פרהוד שחיים היום במדינה, כן. ואתה גם מדבר על מתן כסף ל... אני עוד לא מדבר, אני בודק את ההיתכנות כן להגיש איזושהי הצעת, כן לתקן, כי הפער בין מה שהפשרה שהגיעה בבית משפט לאותם ניצולי פרהוד, לפי דעתי היא לא מספקת, וצריך לעשות פה תיקון. אני עדיין בשלבים של בדיקה, גם עם מכון המחקר, גם עם משרד האוצר. מכון המחקר של הכנסת. כן, ואם... אבל טוב, לא יהיה לנו הרבה זמן, צריך לשאול, היה פרעות בחלב, כלומר, השאלה אם... בעדן, כל תפוצה או תפוצה יום בנפרד, או שצריך להסתפק ביום הזה? קודם כל, אני חושב שכן צריך להביא לביטוי כל משהו במורשת היהודית שעברנו בגלות, זה משהו שאנחנו צריכים להביא לפה. יש לנו 365 ימים בשנה, יש לנו מקום לכולם, לכל תפוצה ותפוצה, להביא להכרה, שנזכור את מה שהסבים והסבתות וגם שלהם עברו בגלות. כן, זה מבורך וחשוב שנזכיר ונזכור. התכנות להעביר את זה עכשיו בכנסת הזאת, או לפחות אתה יודע, להתחיל את הגלגל. צריך להגיד, מה שעובר בקריאה ראשונה, אם אני לא טועה, ואם הכנסת מתפזרת, יורד לטמיון. צריך את זה מההתחלה, אבל בסדר, אם חיכינו עד עכשיו, יהיה בחירות עוד 45 ימים, העיקר שבסוף נעביר את זה. יהיו פריימריז בליכוד, אתה מעריך? אנחנו לא יודעים עדיין, זה גם שאלה, זה כמו הבחירות שאנחנו לא יודעים, אותו דבר לגבי הפריימריז, אנחנו לא יודעים. אתה חושב שצריך שיהיה? תראי, אנחנו במחוזות שנבחרנו, לא באמת באנו לידי ביטוי, אוקיי? אנחנו שנה וחצי של בחירות וקורונה, אין ועדת שרים, לא באמת חוקקנו חוקים. אני איכשהו הצלחתי להשחיל את חוק חוזה הביטוח שבוע שעבר, אבל לא באמת עשינו עבודה פרלמנטרית כמו שלפנינו עשו. ואני לא חושב שזה הוגן עכשיו לשלוח אותנו להיבחר לידי 120, 130 אלף מתפקדים. התחרות היא לא הוגנת בין הוותיקים לבין החדשים, אבל כל הכרעה שיקבל מרכז הליכוד. יכול להיות שישנו בחוקה, שאנשי המחוזות, בגלל המצב הפוליטי שנקלענו אליו, יוכלו לרוץ על המחוזות שוב. זו גם אפשרות שמדברים עליה, כן. זה יותר הגיוני מאשר לשלוח אותנו ל-130, שוב פעם, ההכרה, עבודה פרלמנטרית, לא באמת זכינו לעבודה רגילה, כמו... כן, גם נבחר ציבור, כמו בכנסות. יש לך כוח לעוד מערכת בחירות? הוא רק התחיל. אני בדיוק, אני רק התחלתי, אני מאוד אוהב את העבודה הפרלמנטרית, אני מאוד אוהב להיות שליח ציבור. הדברים שאתה יכול באמת לעשות תכלס למען הציבור, זה סיפוק שבאמת
אין משהו שדומה לו, ואני אעשה הכל אם יהיה צורך להיבחר שוב. אוקיי. אופיר כץ, הליכוד, תודה רבה. תודה. צריך להגיד, חבר הכנסת כץ מטפל בעניין הבריאותי, בעיקר בפריפריה, מטפל בהתעללות בפעוטות. האמת שהייתי בבית חולים בני ציון בחיפה, וגם ביהדות. ושמעתי שנפגשת עם מנהל. הייתי שם, נכון. וגם ביהדות ערב. שלושת הדגלים, אני חושבת, המרכזיים. אוקיי. פרסומות. פרסומות, מבזק. ואנחנו מיד אחרי חוזרים, יש לנו עוד הרבה דברים מעניינים. חוזרים עכשיו למשכן הכנסת. שלום שוב ליערה זרד ושרה בק. שי, תודה רבה. שלום, שלום, תודה רבה. טוב, כמו שאתם יכולים לראות, די ריק פה, אבל מחר הולך להיות כאן שוק. ריק פה, אבל אנחנו מרגישים את אנשי התחזוקה של הכנסת ככה, עובדים פה במרץ. מתחילים להכין את הבלגן של מחר. אני קצת לא מבינה על מה הבלגן. תראי, קודם כל זה אירוע תקשורתי. אמת. מהבחינה הזאת, זה צעד ראשון בהתפרקות של הממשלה הזאת. ברור. אז זה הצעד העשירי, אבל זה קודם כל ובסוף גם. כן, כן. בסוף. אבל מבחינה פוליטית, מה שכן, ינון אזולאי אמר דבר מעניין. ברגע שזה עובר טרומית, הגלגל כבר התחיל להתגלגל, מה שנקרא, אנחנו כבר מבינים לאן זה הולך. נכון, למרות ששמעתי גם הערכות בין השאר של ליל ביטון רוזן, שאמר בהשוואה, כשממשלה מתאבדת, אז היא לא מדברת על זה כל כך הרבה. זה נכון, אבל לפעמים האיומים יוצאים משליטה, ולפעמים מה שזרקת לאוויר יוצא מהשליטה שלך, כלומר, התחושה היא שגנץ כבר איבד שליטה. אני אתן לך את הדוגמה של השרה עומר ינקלביץ'. השרה עומר ינקלביץ' אמרה דברים על ההתיישבות הצעירה ביום ראשון האחרון, ואנשים בתוך כחול לבן עומדים על כך שגנץ עמד מאחורי הדברים שלה לגבי ההתיישבות הצעירה. עומדים על כך. אני לא מתפלט. עומדים על כך, ממש מתקשים. זה לא עומר ינקלביץ', שזה נכון, באמת זה הפלג התל אביבי. אבל מעבר לעומר ינקלביץ', אנשים במפלגה עומדים על כך שגנץ גיבה את עומר ינקלביץ' באמירה שלה. אתמול הוא הלך עם הפלג התל אביבי, הלך עם אסף זמיר והלך עם מיקי חיימוביץ' ופשוט חזר בו וקצת, אין מה לומר, זרק אותה מתחת לגלגלים, וזה אומר הרבה על מה שקורה בתוך המפלגה וגם על היציבות, על ה... בדיוק, על ה... זה גם אומר, כשאת אומרת יציבות, על האפשרות... של גנץ, על עמוד השדרה של גנץ. אוקיי, אז אני אוסיף על זה עוד משהו, על האפשרות של הליכוד להצליח... לגנוב קולות מכחול לבן, ואולי באיזושהי קונסטלציה להקים פה ממשלה אחרת. אבל הבאתי את הסיפור של ההתיישבות הצעירה, כי יש תחושה שבאמת גנץ לא שולט על מה שקורה במפלגה. הוא באמת מאוד מאוד חלש מבחינה פוליטית על מה שקורה אצלו בבית. זה ממש מ-day one. נכון, אבל עכשיו הוא ממש מאבד שליטה. זו התחושה שלי, ולכן האיומים האלה, ההצבעה בקריאה טרומית, זה הוא יכול ככה לזרוק את הכדור ולאבד את השליטה עליו. זו התחושה. בואו נקפוץ למליאה. כן, לדיון המעניין, דיברנו עליו הרבה. כן. אז נראה קצת. על פיץ שבעל פיץ של נוכלים, נדע להתמודד איתם. האמינו באדם. ובואו ניתן לאדם הזה, שאנחנו שלחנו אותו לקרב, שאנחנו הבאנו אותו בשליחות המדינה, למשימות הקשות ביותר. בואו ניתן לו את הטיפול הטוב ביותר, הראוי ביותר והנכון ביותר האפשרי. תודה רבה. תודה על הדברים המרגשים. חבר הכנסת אליהו ברוכי, בבקשה. כבוד היושבת ראש, כבוד השר, חבריי חברי הכנסת. מדי שנה אנחנו מתייחדים ומוכרים את זכרם של חללי מערכות ישראל ופעולות האיבה ששילמו בחייהם כדי שנוכל לחיות כאן. היום, כאן במשכן הכנסת, אנחנו לא מתייחדים עם הנופלים. אנחנו מוכרים את החיים, את הקמים. בפרשת השבוע, של השבת האחרונה קראנו על הוויתור האצילי והחסר תקדים של רחל אמנו לאחותה לאה. רחל ממתינה במשך שנים להינשא ליעקב, ובבוא היום הגדול היא מאפשרת לאחותה לאה לעשות זאת במקומה
ואף מוסרת לה את הסימנים, כדי שחלילה לא תתבזה במעמד החופה. למעלה מאלף שנים אחרי, בחורבן בית ראשון, כשבני ישראל גולים מארצם, מתארים חז"ל כיצד האבות והאימהות מתחננים בפני הבורא שישיב את בני ישראל לארצם. ניגש לפניו אברהם אבינו ומזכיר לו כיצד מסר את נפשו בעקדת יצחק והגזרה נשארת. ניגש לפניו יצחק אבינו ומזכיר כיצד ביקש בעצמו מאביו לעקוד אותו ועדיין הגזרה נשארת. עד שניגשת לפניו רחל אמנו ומזכירה לו את הוויתור שלה ללאה אחותה. גלוי וידוע לפניך, מתחננת רחל, שמסרתי לאחותי כל הסימנים שמסרתי לבעלי, כדי שיהיה סבור שהיא רחל, ולא קניתי בה בלאה, ולא הוצאתיה לחרפה. מיד משיב לה בורא העולם בפסוק הנחמה המפורסם בנבואת ירמיהו. כה אמר השם, מנעי קולך מבכי ועינייך מדמעה, כי יש שכר לפעולתך ויש תקווה לאחריתך, נאום השם, ושבו בנים לגבולם. השאלה מתבקשת, עם כל הכבוד למסירות של רחל, האם זה באמת יותר קשה מהניסיון הגדול של אברהם אבינו לעקוד את בנו? האם זה באמת יותר קשה מהניסיון של יצחק אבינו לוותר על חייו? תשובה לכך שמעתי בשם הרב ישראל מאיר לאו, הרב הראשי לישראל לשעבר, שהוא עצמו עוד מוצל מאש. התשובה קשורה היטב לנושא שלשמו התכנסנו פה, קדושת החיים. עקדת יצחק היא ניסיון עצום, אבל היא לא ניסיון יומיומי. זהו ניסיון של פעם אחת. ברור שמי שמתנסה בניסיון כזה ראוי להערכה והוקרה. אבל רחל אומרת לפני בורא העולם, אני התמודדתי עם ניסיון אחר. אני ויתרתי. עוזי, כן. אנחנו יוצאים לפרסומות. עוזי דיין, חבר הכנסת מהליכוד, מחכה כאן. אז כבר אנחנו חובת פרסומות קצרצרה, ואנחנו נהיה חוזרים. אוקיי, שבנו אליכם ונמצא איתנו חבר הכנסת האלוף במינויים עוזי דיין, שלום. שלום, לשתי הגרציות. יופה, מה קורה בליכוד? זה היה מחמאה, הוא התכוון למחמאה. ברור. ליכוד, השקט שלפני הסערה. אה, כן? כן. אה, יש סערה? מה הדיבור? תראי בנו, הגישה שלנו נורא פשוטה, אני משעמם היום. כן. מה שאמרתי כבר הרבה זמן, כולל כאן. לא מפחידים את הליכוד בבחירות. כן. אבל זה לא טוב, לא טוב לחברה הישראלית, לא טוב למדינה. זה פשוט דבר לא טוב לעשות. מי שיעשה את זה הוא חסר אחריות. אתם מצטיירים כמאוד מתונים. כי בתקשורת אומרים עליכם שאתם מובילים לבחירות ואתם חסרי אחריות ונתניהו תוקע את התקציב. ולא מגישים תקציב, אבל זה דבר, תשנה, יש הפרה של ההסכמים משני הצדדים. ובסופו של דבר כל אחד מתבצר בעמדתו, כל אחד אומר שהשני מוביל לבחירות. הגיע הזמן ששני הצדדים, אני אומר, מדעו לחיות בזוגיות המופרעת הזאת, זוגיות רעה, זה צריך להוסיף, אני חי אותה כל יום בכנסת. אבל יש לנו עם, יש לנו חברה. נעשה כאן היום לדוגמה, יש היום יום הוקרה לפצועים של מערכות ישראל ופעולות האיבה. עכשיו, מה אנחנו בסוף חייבים להם? הרי מילים, הם שמעו מפה עד הודעה חדשה. כן. פחות, יש מלא. נכי צהל היום משלמים את רוב הכסף על בתי הלוחם, במקום שהמדינה תשלם 70%, אז היא משלמת 16%. למה? לדוגמה. בגלל בבוקר התקציב? היה אישור היה לתקציב? לא, לא, קשר. זה כבר שנים ככה. אוקיי. אתמול התחיל הסיפור עם הקפאת, בגלל חוק השכר הממוצע, שמקפיאים את התגמולים. היום בבוקר דיברתי עם האוצר ועם משרד הביטחון, לא רוצה להגיד כמעט שאנשים, אבל קיבלתי הבטחה שעד היום בערב
גומרים את העניין הזה, גם אם זה יהיה 400 מיליון... אז אתה אומר, למרות כל הזוגיות המופרט, כמו שאתה קורא לה, מצליחים לדאוג לילדים. לא, מה שאני אומר זה שאנחנו צריכים יותר אחריות וצריכים לדאוג בזוגיות המופרעת הזאת לילדים ולעשות זה יותר טוב. אוקיי, אז אני יודעת מה אתם אומרים על כחול לבן. מה אתה אומר לעצמכם? או מה אתה אומר לראש הממשלה? אולי הוא לא עושה נכון. אני העליתי את הנושא הזה בישיבת העשייה האחרונה. אני לא מאשים את ראש הממשלה. אני לא כדי כך קדוש, כן? לא כדי כך תמים. קח לדוגמה את נחי צהל, זה קטסטרופה מה שקורה. Mm-hmm. עכשיו, מי אחראי על זה? משרד הביטחון. כשהוא לא ממלא את חובתו, ושאגף השיקום לא מתפקד, זה המקום הראשון דרך אגב במשרד הביטחון צריך שקם, זה את אגף השיקום. אז אני יכול להגיד את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ובסוף צריך לקחת אחריות, למשל, אני יודע, דוגמה, חלקו את הכסף חצי חצי בין האוצר למשרד הביטחון. אם אני הייתי שר ביטחון דרך אגב, אתה יודע מה? הייתי לוקח את כל התשלום הזה, יצירתיות אצל שרים, על חשבון תקציב הביטחון. יצירתיות אצל שרים תמיד יש כשרוצים. לוקחים מפה, מעגלים, מישהו, אנחנו יודעים איך זה בפוליטיקה. לדעתי, אני לא אומרת את זה כגנאי, זו המציאות. לדעתי שר האוצר ממש רוצה. אוקיי, ואז מה? ולמה זה... ואז מה? אז נלחמים בצורה יותר אפקטיבית ויעילה בקורונה. אנחנו מקווים שיתחילו להגיע החיסונים, אנחנו עוד לא יודעים. צריך בינתיים להיות הרבה יותר זהירים. Mm-hmm. אני שמרן בסיפור הזה. כשיש אי ודאות צריך להיות שמרן. למשל, כולם אומרים, החינוך לפני הכל, לא. הבריאות לפני הכל. Mm-hmm. כי אם לא תהיה בריאות, לא יהיה חינוך ולא יהיה כלכלה, וזה חוסר אחריות. זה גם דרך אגב ביהדות, mm-hmm. הדבר הראשון שאומרים. ופיקוח נפש. ולכן צריך לנהוג הרבה יותר. אבל עוד פעם, אם אני אגיד זה כאן, אתם תגידו, מה, אתה בא לחנך את האמונים? לא, לא, אני פשוט, התגלגלנו לזה, אבל אני שאלתי, האם אתה חושב שהליכוד יכול לעשות משהו אחר כדי למנוע בחירות? ליכוד אמר משהו מאוד מאוד ברור. ליכוד אמר אתמול, אנחנו לא רוצים ללכת לבחירות. הרי מה נקודת המחלוקת, כאילו? התקציב, נכון? על התקציב הסתדרו לדעתי. הסתדרו. אם יהיה רצון אם הם רוצים, ואמון, הסתדרו על עניין התקציב. בשמונה יש הצהרה של גנץ, אתה חושב שהוא יגיד, אוקיי, הסתדרנו על התקציב? אגב, בשמונה, מהדורת החדשות, אנחנו נצפה הערב, מה הוא יגיד? גנץ, אני מניח שיגיד הערב שהם מצביעים מחר בשביל ללכת לבחירות ויאשים אותנו. למה הוא יעשה את זה? בגלל שהוא כבר אמר את זה, הוא כבר לא יכול, כבר זה כמו עם הלוקס, כבר הוא לא יכול להגיד, מה הייתה, הגבר, אמרת. לא, תשמע, אנחנו יודעים... תמיד יש לו, רגע, תמיד יש לו איך לסגת בקריאה שנייה ושלישית. כן, אבל... אבל בינינו זה דבר לא אחראי, בגלל שלדעתי, כחול לבן מתעקשים להתאבד פוליטית. חבר הכנסת דיין, גנץ כבר עשה תרגילים לשמולי ולפרץ, אתה יודע, הבוקר, ב7:30 הבוקר כבר ראיתי את הציוצים שלהם בטוויטר של פרץ ושמולי, שהם יצביעו נגד ה... הם יצביעו, כלומר, בעד פיזור הכנסת. אולי גנץ עושה פה תרגיל? א', יכול להיות. אני התגלגלתי פה להיות דובר שלו. אני לא, אני ממש לא. ובכלל, אם אתם מחפשים מישהו פוליטיקאי על, ערמומי, שיודע להיות קוסם, בני גנץ הוא לא הכתובת. אתה? אוקיי. בני גנץ לא הכתובת. אגב, במידה ויש בחירות ואולי שינויים גם בתוך רשימת הליכוד, מבחינתך זה דבר מטריד? קודם כל, אני לא רוצה שיהיו בחירות, כי זה רע לעם שלי ולחברה הישראלית כולה. זה רע. ולכן אני לא רוצה. אם יהיו בחירות, אמרתי, הליכוד לא מאיימים בבחירות, ואם את שואלת לגבי פריימריז, אנחנו המפלגה הגדולה שעושה פריימריז, דרך אגב, בכנסת כאן מסביב. יש כמעט 70 חברי כנסת שאנשים לא בחרו אותם. כן. מישהו מינה אותם, ומה זה מקפצים ממפלגה למפלגה, או מכנסת לכנסת. זה הסכנה הגדולה ביותר לדמוקרטיה, זה זה, שרוב הכנסת לא נבחרת. מבחינתי, אני, אם זה יהיה המצב, ונלך בלהתברה לבחירות, אני מאוד מאוד בעד שיהיו פריימריז. אני חושב ש... כי אני חושב שאנחנו צריכים, אחרי כל התהפוכות האלה... שנתיים להערכתי לא היו. לקבל... שנתיים. אנחנו, כן, נכון שהיה מעט כנסת בתוך זה, אבל כלומר לא היה תקופות ארוכות, וחברי הכנסת אומרים, אנחנו לא הספקנו להוכיח את עצמנו וכולי. לדעתי...
דמוקרטית נכון לתת לליכודניקים שלנו לבחור את הנציגים שלהם. תגיד, אני חייבת לשאול אותך, דיברת על נכי צהל, בלשכה של השר ביטון אין מענה? כי הוא עכשיו מדבר הרבה על, על מה שהוא עשה בחיילים משוחררים. השר מיכאל ביטון כן. רוצה את זה. זה הוטל עליו, הוא רוצה לסדר. כשאני פניתי למשל חוק בתי הלוחם, כדי שהמדינה תשלם ולא אנשים ישלמו, אתם יודעים שהיום רוב הכסף לבתי הלוחם, 16%, 17% המדינה נותנת, והשאר נותנים מתוך התשלום דמי החבר שלהם. זה כמו להבדיל, אני אגיד בזהירות, שיגידו לניצולי השואה, תממנו את יד ושם. מה זה אתם אומרים להם, אתם תממנו את זה? יותר מזה, הגעתי להבנה עם עידן קליימן, היושב ראש של ארגון נכי צהל, איש מצוין, שהם ייתנו חצי, זאת אומרת, מאצ'ינג, אחד על אחד. כן. למשל הדבר הזה, הוטל על מיכאל ביטון כל הנושא הזה, הוא השר לעניינים חברתיים, אזרחיים במשרד הביטחון. והדבר הזה נתקע, כי הוא לא הסתדר, לא הגיע להבנה, לא עם המנכ״ל, ולא נתנו לו כסף, וסופו שהוא בא אליי ואמר, אני מצטער. השר לא מקבל כסף במשרדו, אני הפלת אותי עכשיו מהכיסא, השר לא מקבל כסף במשרדו. ולזכותו אני אומר... בגלל שיש שני שרים במשרד. כן, לא, אבל לזכותו אני אומר, הוא הוביל את העניין של החיילים המשוחררים, קיבלו מענקים, פורסם שבוע שעבר, וגם הוא... יש לו ביקורת רבה גם על אנשים במשרדו, אבל עדיין, אבל עדיין צריך לטפל בזה. זה נכון, אבל זה כסף קטן, לא נעים לי להגיד, בתקציב מדינה חיילים משוחררים. נכון, חד משמעית. גם נכי צהל, זה כסף הרבה יותר גדול, יש וימצא לזה מקום. זה עניין של סדר עדיפויות. אם מישהו יבוא ויגיד לי, רגע, אז מה אתה אומר? אנחנו נקנה פחות מטוס, תמיד אומרים, או פחות זה. התשובה היא כן. כן. כן, בגלל שאם אנחנו מדברים על העוצמה הישראלית של הצבא שלנו, זה גם לדאוג למי הדבר הכי חשוב בתקציב הביטחון, לא בתקציב הביטחון, בתורת הביטחון, באסטרטגיה, זה הסכם בלתי כתוב שקיים במדינה בין החיילים הלוחמים, שאני מתיימר לייצג אותם, והמשפחות שלהם, שאומר, אנחנו נתנדב, אנחנו נלך למשימות. כן. אם קורה לנו משהו, אתם תעשו כמיטב יכולתכם לדאוג לנו. זה ההסכם הלא כתוב שעליו מבוסס עם מגש הכסף שעליו מבוססת מדינת היהודים. תגיד, צהל היום זה אותו צהל שלפני... בוא נלך על מלחמת יום כיפור. התשובה היא תמיד לא. זה דור אחר. הדבר הכי בולט מיום כיפור? כן. אגב, קראתי את קטע מדברים שאביהו מדינה כתב, סיפור מלחמה מדהים. מדהים. כן, לא מכיר. לא נתפס. אני הייתי מלחמה, לא צריך את הסיפור. ברור. לא היה לי ספק. בכל אופן, לא, בכל אופן, התשובה היא לא בשני מובנים. אחד, האיום פעם היה איום קיומי, ואנחנו חיינו בהרגשה שזה איום קיומי. לא היינו נאיבים, היינו מספיק צינים וזה, לא להאמין לכל מילה וכו'. מלחמת יום הכיפורים עוד הרבה יותר החריפה. דבר שני, בניגוד להתנהגות של הרבה אנשים היום, אנחנו, מה זה היה לנו בבטן ובלב בראש על ההנהגה שלנו. דרך אגב, לא רק ההנהגה המדינית, גם ההנהגה הצבאית. כן. אנחנו לכל אחד בדרגה של יותר מסגן אלוף, מג"ד. היה כבוד שהיום לא קיים. לא האמנו. לא האמנו. להפך, לא האמנו להם. אני בדקתי כל דבר שנתנו לי. תעברו לי את החומר המודיעיני, והייתי מ"פ. אני אפילו פעם סירבתי פקודה מלחמת יום הכיפורים, וזה הגיע עד אלוף הפיקוד שאמר לחבר'ה, אבל הוא צודק. וככה נחסכו המון חיים. וקיצור, לא היינו נאיבים, אבל אמרנו, אנחנו נתחשבן איתם אחרי המלחמה. עכשיו נלחמים על הבית. כן. והדבר האחרון ששונה לגמרי, זה שהאליטה המשרתת היא שונה לגמרי. כלומר? זאת אומרת, מה שהייתה פעם התיישבות העובדת. היום זה הנוער הדתי-לאומי-ציוני. תסלח לי, הנוער הדתי-לאומי לא מצליח להרים את הראש בצבא, אם יש להם תקרת זכוכית בדרגות? זה נכון, אבל תשימי לב שהתקרה היא די גבוהה. מה אני מתכוון לומר? אני רציתי לתת את זה כדוגמה. תקשיבי, אני מכיר טוב. אנחנו עוד רחוקים מסגן רמטכ"ל או רמטכ"ל חובש כיפה. רחוקים משם. הם מקבלים את הזבנגים שם. בוודאי, זה נקרא תקרה גבוהה, אז אפשר יהיה לנפץ אותה. אבל אני לא מצדיק. אני אמרתי לרמטכ"ל, בצבא שלך, בתשפ"א, הולך להיות מטכ"ל, שאין בו אף אלוף אישה, ואף אלוף חובש כיפה. נראה לכם הגיוני?
דרך אגב, זה בכל המערכות שלנו. וזה אחרי שיותר ממחצית שהייתי מפקד מסיים מבעד אחד הם סליחה? דתיים. אני אומרת, וזה אחרי שיותר ממחצית נכון? מסיים מבעד אחד הם דתיים. נכון, וביחידות השדה. וכולם אומרים, היה לנו מחת דרוזי, נכון? אבל שלושת המגדים שלו, והממפה והמסייעת, וזה שאתה בודק כל, כל היחידות החטיבתיות. כשהגעתי, כשחזרתי ליחידה להיות מפקד היחידה, אספתי את כל אלה שעושים מבדקים, ואתם יודעים, הפסיכולוגים, פסיכומטרי, סוציומטרי, בקיצור, בוחרים מי ישרת ביחידה, ובוחרים באמת מתי מעט מהרבה. ואמרתי, אנחנו בוחרים נכון, אמרו לי כן. אמרתי, אנחנו בוחרים את הכי טובים. בוחרים את החבר'ה היחידה, שלנו. רגע, אמרו לי כן. אמרתי להם, אז איך אתם מסבירים לעצמנו שיש אצלנו שמונה חבר'ה מיגור, שישה מעין חרוד, ואף לא אחד מפתח תקווה, רחובות ורמת השרון. נשמע הגיוני, המים שם לא מספיק טובים. התשובה היא שכמו היום למשל במערכת המשפט, אנשים בוחרים אנשים שהם חושבים שהם דומים להם. הם דרך אגב לא תמיד דומים אבל להם. אבל אתה לפחות הגעת למסקנה ורצית לתקן, סגן הרמטכ"ל יאיר גולן, עד היום חושב שיש קבוצה מסוימת שלה מגיעה תהילה על בניית המדינה, ואחרים שהוא פשוט בעיניי מסר היום ונורא. הייתה פה היום... אין לנו זמן, חבר הכנסת סגן. אנחנו חייבים אבל לסיים... הייתה פה היום שדולה. של הווטרנים של מלחמת העולם השנייה. חבר הכנסת עוזי דיין, ליכוד, חייבים, לא, נגמרנו הזמן. נגמרה התוכנית. דיברנו, נסחפנו בשיחה, בעזרת השם. תודה לך. תודה רבה. תודה לכם שצפיתם. תודה לך, יארה. תודה, שרה. נהיה פה מחר בשעה 16:00. באמת יהיה סוער. כן, תצטרפו.